האם יש קשר בין זה שאדם מתפלל על משהו גשמי לבין זה שזה יתקיים, או שהתפילה היא לגמרי על דבר רוחני, ואם הדבר הגשמי יתקיים או לא, זה בכלל מה השגחה אחרת. זה לא קשור לתפילה. לעתים יש קשר ולעתים אין קשר. אנחנו יודעים שאצל צדיקים הדברים הגשמיים היו אמצעים ברורים לדברים רוחניים, ולכן אצלהם יכול להיות שיהיה קשר. באופן רגיל צריכים לזכור שהקדוש ברוך הוא עושה מה שהוא רוצה והוא לא פועל שלנו. אנחנו יכולים לבוא לבקש, אבל תמיד צריכים לזכור שכשאנחנו מבקשים משהו מהבורא, דבר גשמי, ייתכן שזה לא לטובתנו. יכול להיות שאני מבקש מהקדוש ברוך הוא, תראה, ראובן, בן יהושפט, אני מבקש ממך, תעשה אותו, הוא חולה היום, תעשה אותו בריא. אומר לי הקדוש ברוך הוא, אולי תפסיק לנהל לי את החולי והבריאות בעולם? אתה יודע בכלל למה אני עשיתי אותו חולה? יש לך אפשרות להבין בכלל? זה שאתה רוצה להביע את זה, שאתה רוצה שהוא יהיה חולה, שהוא יהיה בריא, סליחה, זה דבר מצוין. אבל זה שהוא יהיה בריא, זה כבר עניין שלי, שמעתי אותך, ואני אעשה מה שנחוץ לכלל העולם. לעתים אפילו שאתה צדיק, וזה דבר טוב אולי מבחינתך, שאתה תהיה בריא, או שהחבר שלך יהיה בריא, זה לא תמיד רצוי לפני הבורא לכלל העולם. לפעמים בן אדם אחד חולה במקום אחד, כדי שבן אדם במקום אחר יזכה במשהו, או לא יזכה במשהו. ואת זה אנחנו לא יכולים להבין. אנחנו לא יכולים לראות את החשבונות של הכל. ובכל זאת כדאי להתפלל על החולה, כי אנחנו צריכים לפתח רגש פנימי של רצון שיהיה טוב לאדם ממולנו. בדרך כלל, קל לנו להתפלל ולרצות שיהיה דבר רוחני לשני. אם אני מתפלל עליו על דבר גשמי, אני גם צריך לפעול בגשמיות כלפי הבן אדם השני. יש עניין להתפלל על דברים גשמיים לחבר. יש עניין שלא להתפלל על דברים גשמיים לעצמנו ולהמעיט בכך. לחבר, היות ואנחנו מעריכים את הדבר הגשמי, יש עניין לתת לו ולסייע לו בגשמיות ממש, כי זה הדבר המורגש אצלנו שבאמת נתנו ובאמת קיבלנו. לכן בדבר הזה יש טעם גדול לעזור לחבר. אבל כשאתה רוצה לעצמך, אתה צריך להשתדל לרצות את הדברים הרוחניים כדי שאותם אתה תאריך בעיקר. אז אם יש קשר, אני חוזר לשאלה המקורית שלך, בין הדבר שאדם מתפלל לדבר הגשמי שהוא מקבל או שאין קשר בכלל, התשובה היא, אצל צדיקים גדולים יש קשר, כי הדברים אצלם הם מאוד קרובים, גם העונשים וגם התפילות, אצל הרחוקים כמעט ואין קשר, ולפעמים הקשר הוא מקרי לחלוטין. פעולות, זה מחויב שהפעולות יהיו, שיעשו אותם ביחד, או שכל אחד עושה מצד עצמו ומכוון שהוא עושה את זה לטובת הכלל? גם כך וגם כך. יש פעולות שצריך כל אחד לעשות בנפרד ואז להיפגש ולראות את התוצאה המשותפת, ויש פעולות שכדאי שיעשו ביחד כדי להרגיש את הכלל. צריכים גם כאלה פעולות וגם כאלה פעולות, כדי שאפשר יהיה להרגיש את הכלל. פעולות שמסבות הנאה או אפילו מאמץ, כשהן באות בשיתוף, הן מחברות בין האנשים, כי החוויה המשותפת מחברת. אם יש קבוצה של 10 חברים שרוצים ביחד להגיע לאהבת חברים, מה הם צריכים לעשות בצורה הכי אידיאלית כדי להגיע לאותה אהבת חברים? יש פעולות חיצוניות שצריכות ללכת בהדרגה. דבר ראשון, הם צריכים לקבוע מטרה משותפת, וכל אחד צריך לקחת תפקיד במטרה המשותפת הזאת כדי להגיע לאותה מטרה. המטרה חייבת להיות אידאית ולא גשמית, והיא צריכה להתבטא באופן גשמי, כדי שכל דבר רוחני יהיה בנוי משיטה ופרקטיקה. המטרה האידאית צריכה להיות כמה שיותר נצחית. הדבר הנצחי ביותר שיש זה כמובן הבורא יתברך, ולכן אנחנו צריכים להתקשר, לרצות שהמטרה תהיה קשר לבורא, אהבת השם. גם אם אנחנו לא יכולים להשיג את המטרה הזאת שהיא אהבת השם, אפשר לקחת מטרות קצת יותר נמוכות, וכל חברה וכל מקום או כל משפחה, לכל שבוע, לכל תקופה, לכל זמן, יכולים לקחת מטרות משנה שהן גם מטרות אידאיות, ולהלביש עליהן פעולות גשמיות ממש, כדי שיבטאו את אותה פעולה, את אותה אידאה רוחנית.
בשביל מה אנחנו צריכים את הלבושים האלה? מכיוון שהמעשה הוא זה שגורם להתרגשות, ודרכו אנחנו מגרים את הנקודות הפנימיות שבנו. השוני הגשמי לא הוא המשמעותי. למשל, כדוגמה, אם אנחנו מסתכלים על הקומוניזם, האם אותם 10 אנשים כדאי שיחיו בקומונה או לא כדאי שיחיו בקומונה? זו שאלה שהיא שאלה יותר פרקטית מאשר אידיאולוגית. מדוע? כי אם מבחינה פרקטית הם מסוגלים לעשות את התנועה הנפשית של הקומוניזם, זה דבר טוב. אבל אם הם לא מסוגלים, זה יגרום לנו לדבר גרוע יותר. לכן אני לא הייתי מציע לעבור לקומוניזם בבת אחת, אלא לעבור אליו בהדרגה, לאט לאט. צריכים לחיות בצורה של קומוניזם, דהיינו, בצורה של קומונה, שכל אחד פועל ונותן את כל מה שהוא יכול למען הכלל, ולוקח מהכלל מה שהוא צריך. זה הדבר הנכון ביותר לעשות. אבל אם פועלים על זה בבת אחת, אז יכול להיות שלא יהיה כוח, ואז היא תהיה תרוניה גדולה מאוד של הפרט כלפי הכלל, ואז תהיה התפרקות דווקא של אותה חבילה. לכן צריך להגיע לזה לאט לאט, לפי המידה תמיד קצת לחץ יותר. כמו בכל דרכי העבודה, כמו אדם, למשל שרוצה להתאמן במשקולות, לא מאמיס על עצמו בבת אחת את הכל. אבל תמיד צריך להאמיס עליו קצת יותר ממה שיכול. לכן בכל חברה כזאת הייתי מציע שיהיו דברים משותפים הכרחיים. והם צריכים לדאוג לדבר הכללי הזה, וכל הזמן להגדיל את הדבר הכללי הזה יותר ויותר. הדברים הגשמיים רק באים לבטא את הנקודה הפנימית, ולכן צריכה להיות התבוננות ותפילה של כל אחד ואחד על הכלל, כדי שיוכלו להתקדם. אם כך, מה הם צריכים אותם 10? הם צריכים מטרה משותפת, הם צריכים שיתוף במטרה, המטרה צריכה להיות אידאית, היא צריכה להתלבש בדברים גשמיים, במעשים גשמיים, כדי שיבטאו את הדבר. הם צריכים לעשות קשר של תפילה, של התבוננות פנימית, כל אחד בנפרד, כדי להאדיר את המגע בין הפעולה הגשמית שהם עושים לבין מה שהם רוצים לקנות מבחינה נפשית. יחד עם זאת, צריכים כל הזמן להגביר את הלימוד ואת המודעות לאותה מטרה, לא די שאומרים אותה פעם אחת, אלא תמיד צריך ללבות אותה ולהגדיל אותה, ולשים בה עצים כדי שהיא תבער תמיד. עצים, הכוונה עצות, איך להגדיל את הדבר כל הזמן. התרבות של התודעה הגשמית, הוא מגיע מהבורא, ואם כן, אז איך יכול להיות, ואם לא, אז... זאת אומרת, אם לא, איך יכול להיות שיש משהו שלא מהבורא, ואם כן, איך יכול להיות שהוא לא נצחי? הבורא ברא את הנברא, כך שהנברא יוכל מצד עצמו להגיע לקשר עם הבורא, לקשר של אהבה עם הבורא. כדי לתת אפשרות שהנברא יאהב את הבורא, הוא חייב שתהיה לו בחירה. כי אם לא תהיה לו בחירה, זו לא תהיה אהבה שלו. המציאות הזאת של הבחירה מחייבת לתת לאדם אפשרות לטעות. האפשרות לטעות זה מקום הבחירה של האדם, אבל גם האפשרות לתקן. זה נקודה אחת. תכף אני מגיע לעיוות. נקודה שנייה, זה שאדם צריך להתאמן כדי להגיע לאותה קדושה שנקראת אהבה להשם. ההתקדמות, היות והאדם תופס מהפרט אל הכלל, מהפרטים אל הכלל, חייבת להיות בדרך הדרגתית, דרך הפרטים. אם הוא רוצה לתפוס את הכל בבת אחת, כמו התפיסה הצורתית, הוא לא יוכל לתפוס, הוא חייב לתפוס מהפרטים אל הכלל. לכן, האדם חייב לעבוד על פרט אחד, לגמור לעבוד עליו, לעבוד על פרט אחר, וכן הלאה, ואחר כך לחבר, ואת כל הפרטים האלה לשים בצד, לעבוד על עוד פרט, וכן הלאה. בעולם הרוחני אין את ההתפרטות הזאת כמו שיש בעולם הגשמי. העולם הגשמי, שהוא נקודת העיוות, נותן אפשרות לאדם להתאמן דרך זמן ומקום. דרך זמן, או נאמר, המטרה שלה הוא צריך להגיע, כמו שכותב בהקדמה לפנים מהירות ומסבירות בעל הסולם, לכך שיהיה בית הפכים בנושא אחד, בזמן אחד ובמקום אחד. מה זה בית הפכים? הוא גם צריך לרצות לקבל, אבל גם להשפיע. גם להיות נותן, אבל גם להיות מקבל. וכן הלאה. לחבר את בית ההפכים בנושא אחד,
זה דבר אפשרי, אבל לא בזמן אחד. אני יכול להיות יום אחד משפיע, וביום הבא להיות מקבל. במקום אחד, כשאני אבא, אני אשפיע, אבל כשאני תלמיד, אני אקבל. אז איך אני יכול לשלב את שניהם יחד? לא נתפס בשכל. נתן לנו אפשרות, אם כך, לעבוד על שני הפרטים האלה, פעם על צד אחד ופעם על צד אחר, בזמנים שונים. לכן נתן לנו מציאות של תודעה של זמן, שהיא תודעה מעוותת, כמו סימולציה. האם הבורא נתן לנו את התודעה המעוותת הזאת? התשובה היא כן. איך יכול להיות שהבורא נותן לנו תודעה מעוותת? איך יכול להיות עיוות אצל הבורא? התשובה היא שמצד הבורא יש מאין. כל הרצון לקבל הוא נקרא דבר שמצד עצמו הוא מעוות. זאת אומרת, הוא נתן לנו דבר שלם, אבל בפרטים, שהתפקיד שלנו לאחות אותם. הם לא שלילים מעיקרם, אבל מה זה גשמיות? גשמיות זה פרטיות שעומדת בפני עצמה. זאת אומרת, יש לנו את ההרגשה הזאת, אנחנו יכולים לקחת את ההרגשה הזאת באופן פרטי, אבל אחר כך אנחנו נחבר אותה לדבר שלם. זאת אומרת, אני יכול לראות את הירידה כדבר עצמאי, והבורא נתן לי את האפשרות לראות אותה כדבר עצמאי, אבל לא נתן אותה כמציאות נפרדת. ולכן, זו הבחירה של האדם. עכשיו, כשאנחנו מחברים את שני הדברים, שהבורא נתן לנו פרטים, נתן לנו לראות את זה דרך פרטים ואמר לנו, אתם תאחרו אותם כדי שזה יהיה שלכם, נתן לנו את החלקים של הפאזל, נתן לנו תורה, אמר לנו, הנה, זה התמונה השלמה של הפיל, זה הרגל, זה היד, זה האוזן, זה החדק, עכשיו תרכיבו. אנחנו צריכים להרכיב. נתן לנו את האפשרות לראות את זה בחלקים, לראות את זה רק בחלקים ולא כדבר שלם, לא כחלק מתוך שלם, זה העיוות. שאנחנו יכולים לראות את זה בפרטים, וזו גם הבחירה. לכן, אנחנו לא רואים את זה כעיוות, אלא כבחירה, שאנחנו צריכים להשתמש בה כדי להגיע לשלם. אחרי שנשתמש בה נראה שבכלל לא היה גשמיות. בכלל לא היה עיוות. אנחנו ראינו את זה כעיוות, אבל הוא לא נתן לנו את זה כעיוות. הוא נתן לנו את זה כאמצעי לעבודה. כשאנחנו רואים את האמצעי הזה בתוך מסגרת השלם, רואים שזה דבר קיים, אבל לא לעצמו. אנחנו רואים את הגשמיות, דהיינו את הפרטיות, כדבר שעומד בפני עצמו. וזה נקרא גשמיות, כדבר עומד בפני עצמו. אבל פרטים קיימים בעולם, אבל לא כדבר עומד בפני עצמם. וזה נקודת העיוות שהיא תלויה בבחירה. אם לא היינו רואים ככה, לא היינו יכולים להתאמן. לכן נתן לנו בחירה, ואנחנו בבחירתנו רואים את זה באופן הזה. זה נגרם מאז חטא אדם הראשון. מאז חטא אדם הראשון, שירד למקום הקליפות, זה גרם לכך שיהיה מציאות של זמן ומקום. לפני כן לא היה זמן ומקום. עוד פעם, הוא לא נתן לנו עיוות. הוא נתן לנו בחירה ונתן לנו פרטים. אנחנו חיברנו את הבחירה, את החופש, עם זה שלקחנו את הפרטים ועשינו אותם נפרדים, זה יצר את העיוות. אבל הוא ידע שיהיה ככה, וזה לטובתנו, כי דרך זה אנחנו מתאמנים. זה כמו הדמיון שנתן לנו דמיון, כדי שנוכל לקבל השראה אלוקית, לראות מעבר לעצמנו. בדמיון אבל אני יכול לראות גם פיל עם כנפיים. הוא נתן לי כנפיים, הוא נתן לי פיל, והוא נתן לי אפשרות של הרכבה. ונתן לי גם ציפור, בלי כנפיים. אני צריך להרכיב את הכנפיים לציפור. אבל בגלל שאני צריך להרכיב אותם, אני גם יכול להרכיב אותם לפיל. אני יכול להרכיב כנפיים לפיל, אבל זה מציאות לא נכונה. לפעמים אני מרכיב כנפיים לפיל כדי ללמוד מזה משהו, אבל זה לא אומר שזה נכון. באותו מידה, באותו אופן, אנחנו מייצרים את הגשמיות לעצמנו, וידע הבורא שנעשה ככה, ונתן לנו סוג של דמיון כזה, שאנחנו נוכל להרכיב את הדמיון החופשי שלנו, דהיינו את הפרטיות עם הנפרדות. השאלה שלי, האם למשל במזוזה או בדבר, כל דבר שקיים מחוצה לי, הרי הוא קיים גם בצורתו הרוחנית, או יש דברים שקיים גם בצורתם הרוחנית. אז האם זה אומר שלמשל מזוזה או תפילין או דברי תורה, יש להם גם קיום של קדושה רוחנית שימצאת מחוצה לי? כן. השאלה היא אם לתשמישי מצווה או תשמישי קדושה, יש מציאות של קדושה בחומר שבהם, כן? למשל, ציצית זה תשמיש קדושה, תשמיש מצווה, סליחה, אבל תפילין, בגלל שרשום שם שם השם, או רשומים פסוקים, זה תשמיש קדושה. השאלה אם בתשמישי קדושה או בתשמישי מצווה,
יש קדושה מצד החומר שבהם. אז כדי לענות על השאלה הזאת, ראשית אנחנו צריכים להגדיר מהו החומר. אם מדובר על חומר כפי הנראה לחמשת החושים שלנו, דהיינו שהוא תלוי בזמן ומקום, התשובה היא שאין בהם שום קדושה. אין קדושה בחומר, החומר הוא דבר מת, אפשר לשבור את הפסלים. זה כבר עשה אברהם אבינו, שהוא הוציא אותנו מעבודת אלילים, אחרת היינו צריכים להשתחוות לפסלים. והיינו אומרים שבפסל הזה, או בספר התורה הזה, או במזוזה הזאת, יש קדושה מצד עצמה, ואז בחומר יש קדושה. אחד ההבדלים הגדולים בין תודעת קרישנה ליהדות, שיש בהם הרבה דברים מאוד דומים, הוא שהם אומרים שמי שהם קוראים לו הבורא קרישנה, ירד והתגלה בתוך קרישנה, בתוך גוף גשמי. זה דומה למה שאומרים על ישו, שרוח הקודש התעברה במרים או מריה, איך שהם קוראים לה, והוא נולד מרוח הקודש, והוא עצמו בין האל, או אפילו האלוקים עצמו. תלוי באיזה קט מתוך הנצרות מדברים. לכן אנחנו צריכים לעשות הבדלה מאוד מאוד ברורה, ולא לומר שבחומר יש קדושה. ובכל זאת אנחנו רואים את זה כתוב בספרים, שבחומר יש קדושה, או בלשון לקדש את החומר, ופה אנחנו צריכים זהירות מאוד גדולה בהגדרת החומר. אז אם אנחנו מגדירים את החומר כפי הנתפס בחמשת החושים, צריכים לומר שאין קדושה בחומר. אבל האמת היא שלא נכון להגדיר באופן הזה את החומר. את החומר צריך להגדיר כדבר רוחני, כרצון לקבל רוחני. ומה שאנחנו רואים בחמשת החושים שלנו, זו לא האמת. זה שאני מסתכל על המראה ורואה במערכת מראות את עצמי שש פעמים, זה לא אומר שאני שישה אנשים. זה שהסתכלתי על מראה כאורה או כמורה וראיתי את עצמי קטן או גדול, זה לא אומר שאני קטן או גדול. זה אומר שאני מצוי, יש משהו פה, אבל לא כפי שאני רואה אותו. ראיתי את עצמי קטן, אבל זה לא אומר שאני קטן. ראיתי את עצמי שישה אנשים, זה לא אומר שאני שישה אנשים. ראיתי את עצמי בצורה של זמן ומקום, זה לא אומר שאני בצורה של זמן ומקום. זאת אומרת, הסתכלתי על המזוזה, הסתכלתי על התפילין, וראיתי אותם בעיניים גשמיות של זמן ומקום, והאמת שזה העיוות שבמראה. אם כך, כל הנראה בגשמיות הוא רק הנראה דרך מראה, זה בבואה, הנראית דרך מראה מעוותת, שהעיוות שלה זה עיוות של זמן ומקום. ואם אני רוצה להסתכל כשורה על המציאות, ואני רוצה לראות את האמת שבה, אני צריך להסתכל על המראה, להגיד יש פה משהו, אבל מעבר לזמן ומקום. כשאני מסתכל ככה, אז יש קדושה בחומר. יש חומר שיש בו קדושה, ויש חומר שאין בו קדושה. החומר, אותו חומר, שהוא מעבר לזמן ומקום, המסודר, על פי עולמות עליונים, יש בו קדושה. זאת אומרת, בציצית, בתפילין, יש קדושה, כי היא מסודרת על פי עולמות עליונים בחלק הרוחני שלה, ולא בצורה הנתפסת דרך העיוות של הבבואה. באופן הזה יש קדושה בחומר. אבל היות ואנחנו יודעים, וברור לנו, שרוב האנשים מתייחסים לחומר לפי המבט הגשמי שלהם, לפי העיוות של זמן ומקום, אז צריכים לומר שצריכים להיזהר מאוד מלומר שיש קדושה בחומר. כי בחומר אין קדושה. כי אחרת זה הופך להיות עבודת אלילים ממש. ירידה למצרים, כשיש מצב של שליטת הפרטים, אני מבין. של מה? שליטת הפרטים, התפיסה הפרטית. וזה מקום מוקצן של חיסרון. אז בתוך הברית, אם אין אפשרות לתפוס את זה באופן שלם, מה הפרטים בתוך הברית שכן צריך לשמור אותם באופן מיידי ועקרוני? אם אפשר לפרט את זה. יש שלושה דברים שהיו צריכים לשמור במצרים. אתה יכול לזכור את זה על פי לפי ראשי תיבות של שלם. שמם, לשונם ומלבושם. שמם, שם זה נקרא רצון, שמו בגימטריה רצון. שמם, לשונם, דהיינו השפה שלהם, מה שיוצא מהפה ולחוץ, שפה זה הנקודה המקשרת בין החוץ לפנים, הנקודה שלהם הייתה נקודת השפעה, כי השפה, הלשון שלהם, היא הייתה בחינת השפעה, דהיינו כל מהוויים להוציא מהנקודה הפנימית שלהם, זה היה רק עניין של השפעה, שמרו על לשון העברית שהיא לשון של השפעה. והדבר השלישי, מלבושם,
שזה הלבוש, דהיינו הלבושים שבהם אני רוצה לבטא את הדברים, דהיינו הכלים שדרכם אני רוצה לבטא. אדם לא יכול לומר שאני כל הזמן אתנהג בגסות ואני אהיה עדין, רק כמשל כמובן. זאת אומרת, גם הלבוש, גם צורת ההתנהגות החיצונית במובן הגשמי, או הלבושים של העניינים הרוחניים, חייבים להיות מסוימים על פי היהדות, על פי האמת. לכן שלושת הדברים האלה צריכים לשמור תמיד, ולא משנה איך אנחנו נמצאים. כל שכן הם נמצאים במצרים, וזה שמר על העם, על בני ישראל, בתוך המציאות הזאת של מצרים, והבדיל אותם הבדלה גמורה מהמצרים. לא רק זה שהם היו בארץ גושן, אלא בזה שהם שמרו על ג' הדברים האלה, וזה היה הדבר הגדול שלהם. לכן, כאשר מסתכלים על בן אדם שמבדיל את עצמו מהשאר, יש בזה שני צדדים. יש צד של קאט שהופך את עצמו למשהו נבדל מהשאר, וזה דבר שהוא לא תמיד טוב, כי אדם צריך להיות בן אדם חברתי ולהיות כמו כולם. מצד שני, אדם צריך להיזהר מלהיות סתם כמו כולם, כדי לבדוק אם הסביבה משפיעה עליו לדברים לא טובים. כי אם הסביבה משפיעה עליו לדברים לא טובים, דווקא שם צריך להיות גאה בדרכי השם, ולשמור על עצמו לא להתקלל עם הסביבה. במצרים, מקום של תומה, אבל גם מקום של פרטיות, שאפשר לעלות משם מצוצות. שהרבה פעמים אנחנו יורדים למקומות כאלה, להרגשה פרטית, צריכים לשמור על ג' הדברים האלה. הרצון שלנו הבסיסי, שיהיה לנו רצון, שתהיה בנו חיות של רצון. לשונם, זה היה שמם, לשונם, זה בחינת שתמיד נרצה להיות בבחינת השפעה, שזה בחינת הלשון, בחינת יסוד, ומלבושם זה ההתבטאות של הדברים האלה שיהיו בדרך של קדושה. מתוך התשובה שלך נובעת איזושהי התייחסות, מעט, תהיה אומר, מקבלת את הדין, לא מנסה לצאת ממנו, דיינו, אברהם שומע מהבורא שגר יהיה זרעו 400 שנה, אז איזושהי תופעה שאמורה להיות קשה. למה הוא לא ניסה למנוע את זה באיזשהו אופן? להגיד ליעקב, תיזהר, לא להיות גר, יצחק. כן, תלוי איך מסתכלים על החיסרון. למשל, אם הייתי אומר לך, תראה, הרב שמואל, עוד מעט יש סעודת ראש חודש, ואתה תהיה רעב. זאת אומרת, רגע, למה אני אהיה רעב? אולי אני יכול למנוע את זה שאני ארעב, אולי אני אקח איתי סנדוויצ'ים בתיק. לא, שמואל, אל תיקח סנדוויצ'ים בתיק, כי להיות רעב זה מצוין לסעודת ראש חודש, תוכל לסמוך עם החברים. אז כשאני מספר לך, בתור שמואל, שיש בך גם את אברהם, אתה מעורר את אברהם שבתוך, אתה אומר, ברוך השם, אני אהיה רעב בסעודת ראש חודש. ואם אני אהיה רעב בסעודת ראש חודש, אני יודע שהרעב הזה ייתן לי את האפשרות ליהנות עם החברים. השאלה, איך מסתכלים על הירידה למצרים? האם הירידה למצרים רואים אותה רק כחיסרון, או שרואים אותה כגירעון? ויש כלל שלמדנו בתעס, כל חיסרון שבא מיתרון, החיסרון עצמו הוא יתרון. כל חיסרון שבא מגירעון, החיסרון עצמו הוא גירעון. לכן אברהם אבינו רואה את החיסרון הזה שהוא בא מיתרון. אם הוא בא מיתרון, אז זה דבר מצוין. אם הרעב שלי בא מיתרון כי אני רוצה להיות ב... אהבת חברים, אז זה דבר גדול מאוד. כך למדנו על הצמצום. הצמצום של האור בא מהרצון ליתר דבקות. הוא בא מיתרון גדול. לכן הצמצום הוא לא גרעון, הוא יתרון גדול מאוד. ולכן אנחנו חייבים להבין כל הזמן בחיים, אם נהיה מסוגלים לראות את החיסרון מצד היתרון שלו, אז הוא לא גרעון. אבל אם כל החיסרון הוא רק גרעון, כי אני רק רוצה את האור, רק רוצה את הסוכר בזבל, אז הזבל, אני רוצה רק שהזבל יהיה מתוק, לא מעניין אותי אם הוא זבל. ולכן אנחנו צריכים מאוד מאוד להיזהר, תמיד לרצות לראות את החיסרון כיתרון. אם כך, אז ישאף לחיסרון? לא צריך לשאוף לחיסרון, אלא צריך לשאוף ליתרון. אבל צריך לדעת שגם אם נתן לנו חיסרון, זה יתרון. אגב, כך נאמר, שמה שנלמד השבוע, פרשת השבוע בזוהר, בעוד קפה, שואל הזוהר הקדוש, איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא נותן איסורים לצדיקים? ואז יש שם איזושהי התפתחות של דיון בעניין הזה, וסוף המסקנה, יש צדיקים שבאו מקו שמאל, יש צדיקים שבאו מקו ימין.
צדיקים שבאו מקו שמאל יסבלו איסורים בחיים. צדיקים שבאו מקו ימין לא יסבלו, סליחה. צדיקים שבאו מקו שמאל יהיה להם איסורים בחיים. צדיקים שבאו מקו ימין יהיה להם תענוגות בחיים. למה עשה ככה? אלה עובדים באופן הזה ואלה עובדים באופן הזה. זה רק סוג של עבודה. אם אנחנו מסתכלים על העולם הזה כסוג של עבודה, אז זה רק סוג של עבודה. אני עובד דרך זה שקשה לי, או רע לי, או לקחו לי, או סרקו את גופי במסרקות של ברזל, והשני עובד דרך יתרון שיש לו חמורים, גמלים, כבשים, דברים טובים. אם אני לא מסתכל על המציאות הזאת כסוג של עבודה, אלא רק כקבלת שכר, אז אני חושב שאם נתנו לי חיסרון, זה דבר רע. ולכן אנחנו צריכים להבין ולזכור טוב. חיסרון שבא מיתרון הוא יתרון. חיסרון שבא מגירעון הוא גירעון. וחשוב שנסתכל על החסרונות שלנו בחיים כיתרונות, כדי שנוכל להסתכל בראייה קדמית, כדי לקחת אותם קדימה ולהיות אנשים חיובים ולא אנשים מתוסכלים בחיים. בפרשת וישב, בספר שלך, מדובר על זה שאדם צריך לעבור ממצב של ירידה לעלייה עם עיבוד האנרגיה המועט האפשרי. מה זה אומר עם עיבוד אנרגיה מועט, ואיך אפשר, מה הכלים לעשות את זה באמת, כאילו, בצורה הזו? כאשר אדם עובר מעלייה לירידה, אז הוא צריך לגלות בעצמו חסרונות. גילוי חיסרון הוא הפוך מהצד של מטרת הבריאה. מטרת הבריאה שאדם יקבל את כל המילוי ויהיה מאושר. הרי זה מה שרצה הבורא בנבריו. מצד שני, אם אני מגלה חיסרון, אני עושה פעולה הפוכה, כמו פעולת הצמצום. ולכן אני צריך להיזהר במצבים של גילוי החסרונות, לא לאבד את אותו כוח שאותו אני אצטרך כדי להביא את עצמי למציאות של תנועה חזרה למעלה. לכן כשאני יורד למטה, אני צריך לרדת, מבחינה פיזית אפשר להרגיש את זה, שכשבן אדם מתכופף עד נקודה מסוימת, אם מתכופף יותר מדי הוא כבר לא יכול לעלות למעלה. אז ככל שאדם יותר כבד גוף, דהיינו ככל שהוא עם רצון לקבל יותר גדול, ככל שהוא עם פחות כוחות, הוא צריך להתכופף פחות ולעשות תנועות יותר קטנות. ככל שיש לו יותר כוח, הוא צריך לעשות תנועות יותר גדולות, ומותר לו לרדת למקומות עמוקים מאוד בנפשו, כדי להוציא משם חסרונות גדולים ועליהם לעבוד. איך שומרים את הכוח? השמירת הכוח נעשית על ידי כך שאנחנו תמיד זוכרים שהחיסרון לא בא מאיתנו, אלא בא מהבורא. והבורא נותן לנו את החסרונות כדי שנוכל להתקדם. החיסרון לא בא כסדיזם חס ושלום, אלא הוא בא כדי להראות לנו ולתת לנו אפשרות מתוך הנקודה העמוקה להוליד את הדבר החדש. מדוע צריך את הנקודה העמוקה כל כך מקולקלת? כפי שאומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, ששואל אותו אברהם, איך אני ידע שבאמת זרי ירש את הארץ? אומר לו, גר יהיה זרחה בארץ לא להם ועבדום ועינו אותם 400 שנה. ואז מסתפק אברהם אבינו בתשובה הזאת, כי הוא מבין שאם ירדו למקום עמוק כזה, יוכלו להוציא את הניצוצות העמוקים ביותר שהם צריכים לתיקון האדם. האדם חייב להבין שהוא בנוי כך שיש לו רצונות גדולים, והרצונות האלה שם מצויה קדושה, שככל שהוא צדיק יותר, כך אם מתגלה לו איזושהי תאווה או איזשהו רצון גדול והוא מרגיש השתוקקות מאוד חזקה למשהו, הוא צריך להבין שיש שם מצוי שם נקודה של קדושה. עכשיו הוא צריך לעשות את העבודה כדי למצוא את נקודת הקדושה. אז איך משמרים את הכוח? או נסכם את כל התשובה. הירידה בזמן העלייה נועדה לכך שנוכל להמשיך להתקדם, כי גילוי החיסרון נותן אפשרות להתקדמות. בנקודת הירידה צריכים לדעת שהיא באה מהבורא כדי לקדם אותנו, וזה נותן לנו את הכוח, את האפשרות לשמור על הכוח כדי להתעלות שוב. דבר שלישי שצריך לדעת, שכאשר יש ירידה, ככל שאתה יותר זך ויותר צדיק, כך אתה מבין שכל השתוקקות חזקה שלך תמון בה כוח גדול של קדושה, וצריך לחפש אותו. אם אנחנו עושים את ג' הדברים האלה, אז אפשר לא ליפול כשיש ירידה, או יותר מזה כשיש עלייה, לעורר ירידה בלי ליפול, אלא לקחת אותה לאפשרות
לתנועה קדימה היא יותר חזקה ממה שהייתה קודם. עוד דבר נוסיף פה, שתמיד כשאדם יורד, בין אם הוא לקח את הירידה מצד עצמו, לבין אם הורידו אותו מלמעלה, הוא חייב לכוון בעלייה למקום גבוה יותר ממה שהוא היה בו קודם. אסור לו לרצות לחזור לאותו מצב שהיה קודם. כי אם הוא רק רוצה לחזור לאותו מצב שהיה קודם, רוב הסיכוי שהוא לא יצליח.